כשאתם רוצים לטפל בבעיה של קמטים באור ולא רוצים להתחיל ללכת נקודה נקודה, אתם יכולים להריץ על התמונה עצמה מנגנון של סילוק הקמטים. בנושא של ה-adjust יש כאן skin smoothing, החלקת האור. אז בואו נזיז אותו קצת הסקאלה, לא יותר מדי, וניתן לה לעשות עבודה, נחכה מספר שניות. עוד קצת. ואני אשר. רואים באמת את ההבדלים בין מקודם, תסתכלו כאן, לבין אחר כך. אם אני אחזור את התהליך פעם נוספת, הפעם אני אנסה באמת לעשות קצת מוגזם, עד הסוף. ממש רואים כאן את כל החלק הזה מטושטש, וזה לכאורה כמו איזה פודרה נקייה יותר, רק לא להגזים. נושא נוסף זה קצת תאורה, תאורה backlight מה שנקרא. ב-adjust יש כאן נושא של backlighting, זה מחולק לשניים, מחולק ל-strength, לעוצמה. רואים כאן את האור, וכאן את הנושא של הרוויה. אז אנחנו כבר, הוא כבר עלה לשלב הזה, אבל אם אני אקח אותו קצת יותר, אז ממש נקבל ככה עודף צבעים מוגזם, אבל זה כבר מתחיל לראות כאן לא רע. בוא ניתן אישור, ואני עכשיו ידביק את התמונה המקורית שאנחנו מקודם התחלנו איתה. תראו את ההבדל בין התמונה הזאת באמת לתמונה הקודמת. כל אותם, החל מהסרת קמטים והצבעים העדינים האלה שהכנסנו כאן, איזה שינוי גדול זה עברה התמונה. ניתן להוסיף לתמונה אפקט של פלאש, של תאורה. אז יש לנו כאן נושא של פיל פלאש. ואתם מעלים כאן את הרמה, וכל פעם הוא מוסיף אור ואור נוסף, זה כמו ברייטנס כזה, לתמונה עצמה. גם כאן הסטוריישן באותו מקום, צבעים, מגוון צבעים, או שחור לבן, ואתם מוצאים את תחום הביניים במקום שלכם. מקרה אחר זה מקרה של עיניים אדומות, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה הזאת. איך אנחנו מטפלים בבעיה הזאת? יש לנו כאן את א', היינו את זה ב-adjust, פתרון. אבל אם אנחנו בתפריט ה-edit, אז אנחנו הולכים ל-adjust פה. יש לנו red eye, removal. קודם כל צריכים להתמקם על העיניים. אז אנחנו יכולים כאן בקטע הזה לשים אותו, נניח רק על העין הימינית. לראות את העין, אפשר להגדיל קצת, אם רוצים. עדיין, אם רוצים למקם, אפשר ממש למקם את זה בעין הנכונה. ועכשיו, עכשיו אני אומר לו, עומד במרכז העין, לוחץ ויוצא החוצה ומצמן עיגול סביב העין שלנו. וכאן הוא כבר טיפל בבעיה. הוא הולך אל הפן, עובר לעין השנייה ואותו כנל. עומד במרכז העין, מושך החוצה, מסמן את העין הרגילה. אפשר להזיז את זה כמו שאתם רואים, למקם את זה יותר נכון, אפשר גם להגדיל. אם אנחנו שמים לב שזה לא עשה את זה בצורה נכונה, ולהקטין כל זה תיקונים קטנים שאנחנו עדיין יכולים לעשות. כרגע זה פרפקט ואני אתן לו כאן את אישור, ובואו נראה את כל התמונה כולה במבט אחד. הנה כאן בהחלט, זה התמונה עכשיו, לעומת מה שהייתה מקודם, כשהיו עיניים אדומות מהמצלמה עצמה. לסיום פרק ה-adjust, יש פה כל מיני תיקונים של distortion. אם יש לכם כל מיני עדשות של מצלמה שיוצרות זוויות, עין הדג וכל מיני כאלה, אז הכלים האלה נועדו לתקן ולעשות את הפעולה הפוכה. במקרה הזה, אתם רואים כאן, כל התמונה מתעוותת, כי אנחנו כאן במצב רגיל, אבל אנחנו יכולים לשחק עם הזווית של הזה, ולתקן את אותו עיוות שיש לנו. וגם כאן יש כל מיני כאלה מצבים של רמות שונות שאנחנו רוצים, של תיקונים של התמונה.